זה יהיה המצב הראשון לאשדוד. עושה נחום, יכול ללכת גם לשער, בועט את זה לפינה הקרובה, בחוץ. בעיטה ראשונה של ניר נחום, פעם שנייה ברציפות בהרכב. צ'ילט קטן שמסובב את זה חזק, ארביטמן שם, הכדור הזה יוצא החוצה. הזדמנות. מצב מצוין לארביטמן, קטן מסובב, כדור מצוין, ארביטמן נכנס טוב לנגיחה, אבל תראו לאן הכדור הזה הולך. יפה לבוקולי, לוקח את זה! סטויקיץ' עם עדיפה גדולה! כדור מצוין של בוקולי, סטויקיץ' עודף בקצות האצבעות לקרן. כדור של טובול. בוקולי איתו. לא, יש פה עבירה ויהיה באדום. כרטיס אדום! כרטיס אדום, שריקי לא מבין על מה. ואשדוד נשארת ב10 שחקנים. תשמע. עם יד שמאל, הוא לא ראה, הוא לא ראה. על בוקולי. תקשיב, הוא לא ראה, הוא לא הסתכל וראה ונתן לו אגרוף לפנים. ארביטמן מרים את היד, בוקולי ברחוק, ארביטמן שם, הנגיחה והכדור יוצא החוצה. רק היה צריך למצוא את הפינה הרחוקה. באיזה גובה הוא עולה. רפאלו, קטן, יש לו את בוקולי, בכדור ראשון החוצה. קיאל, משומר, 3 באמצע, משם הכדור הזה בידיים של סטויקיץ'. התקפה יפה של חיפה. מהאוויר לידיים של סטויקיץ', האמת כדור לא הכי קשה בעולם. כדור לא קשה, אבל כדור מפתיע. משומר, בוקארי, הרבה מאוד מסירות בהתקפה. ולישווילי בסיבוב! הכדור הזה בעמוד והחוצה! כדור נפלא! סיבוב מצוין של ולישווילי. איזה גול זה היה יכול להיות! פתאום מהמקום בסיבוב, אף אחד לא היה מוכן לזה. לא בועטים, קטן עכשיו! עדיין קטן, מסיללה, מיישר את זה לאמצע! והכדור הזה ברשת, אבל החיצונית, ארביטמן. רפאלוב מסובב את זה, גדיר שם! שער! הנה זה מגיע! יופי של כניסה, סטויקיץ' לא יכול לעצור את זה, 1-0 לירוקים. יופי של שער! הגבהה מצוינת, כניסה נהדרת לנגיחה של גדיר עם השלישי העונה, ו1-0 מכבי חיפה. הכדור של קטן שולח את זה קדימה לגדיר, אולי בדרך לשני, סטויקיץ' יוצא, גדיר נמצא שם, טעות של סטויקיץ', האם זה השני? ארביטמן מנסה לסובב את זה, גונזלס מהקו, וגם השער הזה נבע מטעות. כדור יפה של ארביטמן. נכון, וגם השער שכבש גדיר. המשחק מסתיים, גדיר מעניק 3 נקודות יקרות מאוד למכבי חיפה. בדקה 88 חיפה שומרת על מרחק של 9 נקודות מהפועל תל אביב.